נוח והמבול, כתבה ריקי זקן. איש צדיק תמים היה בדורותיו, נוח. ולנוח שלושה בנים לתפארת, שם חם ויפת. נוח מצא חן בעיני האל. באותם הימים זה קרה, על הארץ השתלט היצר הרע. מחשבות רעות מלאו בבני האדם, דבר אשר העציב את אלוקים. בישר אלוקים לנוח כי יבוא מבול מים על הארץ, וכל אשר בה יגווה. ציווה אלוקים את נוח, עשה לך תיבת עצי גופר גדולה וחזקה, ומכל החי שניים אבי איתך, זכר ונקבה, למען יחיו עמך בתיבה. עוף ורמס ובהמה ומזון לכולם. נוח פועל בונה תיבה כמצוות האל, ולתיבה נכנסים שניים שניים מכל בעלי החיים. ולתיבה נכנס נוח ובני משפחתו נכנסו, וארובות השמיים נפתחו. 40 יום היה מבול, המים על הארץ רבו. כיסו המים את פסגות הערים, מחוץ לתיבה המים סוערים, והתיבה שטה על פני המים. וכל אשר מחוץ לתיבה חרב וגבה. מקץ 40 ימים נוח חלון פתח, ואת העורב שלח, שיבדוק האם יבשה האדמה, והעורב יצא ושב מהר על עקבותיו אל התיבה. הזמן שכח ושוב נוח חלון פתח, ואת היונה שלח. לא מצאה יונה מנוח הקטנה, מיירה ושבה אל התיבה. כעבור 7 ימים נוח חלון פתח, בשנית את היונה שלח. היונה שבה אל התיבה ועלי זית במקורה. ידע נוח כי קלו המים הגדולים מעל הארץ לעולמים. נוח את התיבה פתח וכולם יצאו, ותפילת שלום בפיהם נשאו. הבטיח האל, לא יהיה עוד מבול כזה, לא יהיה עוד, ושלח על הארץ אות. אות קשת בענן, גדולה וזוהרת, מחייכת לכולם, אות לעולם, לעולם.